שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב הגרפי, וכל זה אחד אל אחד עם מורים שמחוברים אליכם ישירות למחשב. אנחנו מלמדים עיצוב גרפי, חוויית משתמש, בניית אתרים ואת כל מקצועות הדיגיטל, לימודי תעודה ותיק עבודות שיפתח לכם דלתות. הסרטון כאן מתאים למתחילים, הוא לא מתאים לאנשים שיודעים פוטושופ, כי את השיטה הזאת אפשר לעשות את זה בצורה טיפה יותר מקצועית. מה שאנחנו הולכים לעשות, אני מלמד אתכם ככה בקטנה למתחילים, איך אפשר לעשות מניפולציה של טקסט נכנס בתוך תמונה. אז מה שעשינו, באנו לפה, לכלי הטקסט, הקלקנו כאן וכתבנו כל מיני דברים, ואני עם כלי המוב יכול להזיז את זה, אני אמחק את מה שעשיתי, אני אקח את זה לפה, אשים אותו כאן באזור שאני רוצה שיהיה החיתוך, ואני עשיתי קוטרול T כדי להגדיל אותו. להגדיל, להקטין גרפיקות, קוטרול T במקלדת פשוט מגדיל, מקטין ועוד כל מיני דברים. עכשיו, אנחנו הולכים לחלון השכבות, חלון השכבות שלנו נמצאנו פה, ואם אתם לא רואים אותו אפשר ללכת ל-Windows ו-Layers, ואני פה. אי אפשר לחתוך או לגעת בטקסט כי הוא כרגע קשור למערכת של הפונטים שלכם במחשב, אז מה שצריכים לעשות, להפוך אותו לתמונה. מכה שימני על שכבת הטקסט, Rasterize Type, ומפה אנחנו רצים לכלי המחק, Eraser Tool. בתפריט העליון יש לכם את האפשרות לקבוע גודל, לקבוע סגנון של מחק, תמיד זה הראשון, ואנחנו עכשיו מתחילים פעולת המחיקה, אני אעשה קצת קוטרול פלוס, מכה שרווח שאני אוכל לשייט במסך שלי, ומתחילים לחתוך ממש בקטנה, ככה, עיקר שייכנס בפנים קצת, נעבור לפה, מכה שרווח לחצתי שוב, ותשתדלו כמה שיותר לעבוד על האזורים הקיצוניים של האות, כל זה נקרא אזור קיצון, כדי ליצור את הקומפוזיציה המשתלבת של הטקסט עם התמונה, לפעמים צריכים קצת לשים יותר סבלנות איפה אנחנו חותכים, ולהקטין את המברשת, אפשר גם עם הסוגריים במקלדת, הגדולים והקטנים, אני בא לפה ממש בעדינות, עד שאתם רואים שממש ממש ממש זה משתלב לכם. שימו לב, אני לא בא ככה, אני בא עובד על הקצה בלבד. הסיבה שבחרתי מברשת גדולה, שהיא יותר פיזור של הצבע. אם הייתי בוחר מברשת קטנה יותר, הפיזור היה פחות משתלב יפה, ואז לא היינו יכולים ליצור את ההרמוניה של האות עם הטקסט. עם התמונה, סליחה. עכשיו, לתרגיל הזה מומלץ לבחור פונט שהוא עבה. יש לי פה עוד משהו שעשיתי כאן קודם כדי להראות לכם איך אנחנו שילבנו את זה פה, וממש ממש המון דברים אחרים. אז אם אנחנו רוצים לעשות את הטקסט המסתובב הזה, אנחנו נבוא לכלי הטקסט, נקליק, נקליד, כלי מוב, אפשר לבוא להחליף פה את הצבע שוב פעם למעלה, אפשר לתת לו כאן צבע נגיד אולי ירוק, לדגום מהתמונה, נבחר מפה משהו יותר עדין, ונעשה לו קוטרול T, נסובב אותו בהתרחקות עם העכבר, נשים אותו פה אולי, ובואו נראה איך אנחנו משלבים את זה גם כן, נשים לנו אותו כאן בסיבוב, נגדיל, שוב פעם הקשם, אני Rasterize Type, כלי המברשת, המחק, הוא פה, תפריט העליון, אנחנו קובעים נתונים, ובאים בזהירות למחוק את כל האזור התחתון, רק שישב לי, אפשר לראות שפה ממש אני נכנסתי בה, פה רואים שזה כבר ממש נכנס. אז אני מקווה מאוד שנתתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי, חפשו אותנו בגוגל, או קליקו בקישור מתחת לסרטון הזה, מצאתם את זה ביוטיוב, יש לכם באתר אינספור טיפים, טריקים על עולם העיצוב הגרפי, כל חוקי העיצוב הגרפי, קומפוזיציות, תורת הצבעים, העברת מסרים לקהלי יעד ועוד, אתם מוזמנים ליצור קשר איתנו בטלפון שמופיע לכם בסרטון, ולקבל פרטים על איך גם אתם יכולים ללמוד את המקצוע הכובש ביותר עיצוב גרפי לעבודה מהבית ללימודי תעודה ותיק עבודות. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. ביי ביי.
שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות הגרפיקה ועיצוב מהבית, אחד על אחד לימודי תעודה ותיק עבודות, במקצועות החוויית משתמש, בניית אתרים, אפליקציות ועוד. הלימודים מתבצעים בהדרכה אישית ופרטית לתיק עבודות שיפתח לכם דלתות. יש לכם קישור מתחת לסרטון, אתם מוזמנים לחפש לנו בגוגל סולו עיצוב גרפי, ולקבל אין ספור טיפים וטריקים על הטרנדים החדשים בעיצוב גרפי. מה שאנחנו רואים כאן זה אילוסטרציה שמעורבבת עם רקע, זה נעשה עם מסכות, ואנחנו נלך ונסביר לכם בדיוק בדיוק איך עושים את הטריקים האלה. הסרטון לא מתאים למתחילים, הוא מתאים לאנשים שיודעים את התוכנה, ולכן אם אתם נתקלתם בסרטון מקרה, אתם מוזמנים לראות מה זה בכלל מסכות. מסכות בתוכנת פוטושופ בעצם מאפשרות לכם למחוק ולחזור כל הזמן אחורה במידה וטעיתם. אז יש כאן אילוסטרציה, יש כאן תמונה, ואנחנו רוצים שהאילוסטרציה תתערבב ביחד עם התמונה באזור הזה, או באזור השני. אנחנו רוצים שהחלק הזה יישב מתחת לעלה, אז אנחנו נעבוד כאן עם צביעה ומברשות, והולך להיות מעניין. אז בואו נתחיל. זה האילוסטרציה שלנו, ואנחנו צריכים פה להכניס כאן מסכה, לוחצים פעם אחת פה באייקון הזה, זה השלישי מצד שמאל, והולכים לכלי המברשות, דואגים שיש לנו כאן שחור לבן, אפשר גם לשחק עם זה, ואנחנו הולכים לכלי של המברשות, יש לכם פה מברשות רכות, יש לכם מברשות כהות, תלוי מה אנחנו רוצים, כדי להגדיל ולהקטין את המברשת אפשר לעבוד עם הסוגריים במקלדת, ופשוט להקטין ולהגדיל עם הסוגריים, זה מגדיל, הסוגריים הימניים, השמאליים מקטין. אז אנחנו הולכים לעבוד על האזור הזה, אנחנו רוצים פה כן לעבוד במברשת חדה, כל מה שאני עושה, אני פעם אחת אקטין את המברשת שלי, ואני פשוט אתן כאן הקלקה קטנה, עד שכל האזור הזה פשוט נעלם לנו. אפילו נעשה את זה ככה בשיטה הזאת, פלוס מינוס, לפי עין, וכבר ראינו שאנחנו עזרנו את המניפולציה הזאת. עכשיו אנחנו נלך לאזור הזה, ונעשה גם פה איזשהו סגנון של חיתוך, את כל האזור הקטן שכזה אנחנו נמחק, נעשה לנו כאן קוטרול פלוס, ונבוא לפה, עוד טיפה, נקטין את המברשת, שתהיה ממש קטנה, שנוכל לראות בדיוק מה אנחנו מוחקים, כל האזור הזה, נקטין אותה אפילו עוד טיפה, ונחתוך אותו ממש ככה, אם אנחנו רוצים נגיד לשלב אותו עם מחיקה אחרת, אנחנו יכולים פשוט לשנות את המברשת שלנו, ואנחנו יכולים לשחק עם זה. עכשיו, בוא נגיד ואני טעיתי, מחקתי טיפה יותר מדי. מה שאני צריך לעשות זה לדאוג שהלבן שלי יהיה למעלה, ואז אני פשוט מגלה אותו. הלבן הוא מגלה לנו, והשחור מוחק לנו. אפשר פה לגלות ממש את כל אזור המחיקה, אני אשים את השחור למעלה, והוא פשוט ימחק לי. ממש את כל אזור הזה, תמונה קצת פחות ברורה, אבל סבבה. נעשה כאן קוטרול מינוס, והנה אנחנו יכולים לראות מה שאנחנו עשינו, אם אנחנו רוצים את זה יותר משתלב, כל מה שנצריך לעשות זה להחליף למברשת יותר רכה, להגדיל את המברשת שלי, קצת עם הסוגריים, ופשוט לתת לו כאן את המחיקה הזאת שישב במחיקה טיפה אחרת, אפשר גם את כל המחיקה הזאת כאן, ולהעיף את כל האזור הזה, על ידי מחיקות שונות בפוטושופ, גם את האזור הזה, נעשה לו כאן קצת קוטרול פלוס, ונשלב אותו, יש לנו גם כזה משהו שאנחנו הכנסנו קודם, שנוכל לראות אותו, את כל האזור הזה, פשוט מוחק, ואם אני רוצה לגלות אותו, מה שצריך לעשות, זה ללחוץ על הלבן פה למעלה, ופשוט לגלות את כל מה שאני מחקתי קודם. הנה, אני פשוט מחזיר את הכל, אפשר להגדיל את המברשת קצת, ועשינו את ההחזרה בצורה הרבה יותר מקצועית. עכשיו, זה הרעיון של המסכות, זה בעצם לחתוך ועדיין לשמור לנו על הדברים. פה אנחנו עשינו את זה, בואו נעשה לנו גם את זה כאן, נבוא לאזור הזה ונעשה שהוא משתלב, כמו שאנחנו עשינו קודם. אפשר לעשות את זה גם עם כלי הנקודות ועוד המון המון דרכים. נלך למברשת שלנו שוב פעם, נלך פה למברשת הכהה, נקטין אותה קצת בסוגריים השמאליים שלנו, בוא נקליק פה, נקטין, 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 וכל מה שאנחנו צריכים זה פשוט לדאוג שהשחור למעלה, והוא ימחק לכם את זה בצורה כזאת,
אפשר גם בהקלקות, קוטרול 0, עשינו את האזור הזה, אפשר להמשיך ככה לשחק ולהרבב את המניפולציה שלנו עם הגרפיקה, ממש בדברים יפים, בואו נעשה גם את האזור הזה, לעבוד קרוב, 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 אפשר לעשות גם קוטרול פלוס, אפשר לעשות גם קוטרול מינוס, ונחתוך גם את האזור הזה. המטרה כאן באמת היא לתת לכם כלים, איך אפשר לערבב דברים במינימום עבודה, ובכמה דקות לעשות לכם ממש עיצובים יפים, אם אתם משלבים רקעים ועוד דברים אחרים. עכשיו, אנחנו רואים שהגרפיקה כאן מאוד יבשה, יש כאן שחור, חסר לי כאן צבעוניות, מה שאני אוהב לעשות זה תמיד לעשות שקופיות מעל, לתת כאן שיפט ובקספייס, ואז אני אתן לי כאן איזשהו צבע, בואו נבחר לנו צבע מפה אולי, ניתן לנו גם את זה, ונעשה לנו כאן אוקיי ואוקיי, לאחר מכן מה שנשאר לנו זה לעבור מפה, נגיד לפקודת אוברלי, אם אנחנו רוצים את זה, פקודת U, או כל מה שאנחנו רק רוצים, פשוט לשחק עם זה, אוברלי הוא פשוט מדהים, ואם אנחנו רוצים למחוק, אפשר עוד פעם להפעיל מסכות, וגמרנו את התרגיל. אז אם אתם רוצים לראות עוד טיפים, עוד טריקים על עולם העיצוב הגרפי, על שימוש במסכות, אתם מוזמנים להיכנס לנו לאתר, סולו עיצוב גרפי, חפשו אותנו ותמצאו אין ספור טיפים, טריקים והמון טרנדים חדשים מעולם העיצוב ל-2021. שלכם שבוע טוב. סולו, עיצוב גרפי, לימודים אונליין. ביי ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי וכל זה אחד על אחד מהבית, לימודי מקצועות תקשורת חזותית, בניית אתרים, חוויית משתמש ועוד. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום זה להסביר איך עושים את האפקטים של צבע מים ועוד כל מיני הצללות מדהימות בתוכנת האילוסטרייטור. הסרטון מתאים לאנשים שקצת יודעים את התוכנה, ואנחנו אוהבים לתת טיפים וטריקים כדי להכתיב טרנדים בעולם העיצוב. אז בואו נתחיל, ניקח את כל מה שעשיתי פה, אני אשים את זה כאן בצד שמאל, ואני הולך לעשות משהו אחר. יש פה איזושהי הצללה שעשינו כאן על הגלגל, אפשר לעשות גם קוטרול Y במערכת ולראות בדיוק איך הדברים מורכבים, אז בואו נתחיל. מה שאני עושה כאן לדבר כזה, אני הולך ויוצר לי אליפסה. הרעיון בצבעי מים זה שקיפויות וחלון המברשות, אז בואו נתחיל, אני בונה לי את זה, אני אתן שהפיל שלי יהיה בצבע הוורוד, ואני אעשה לו כאן קוטרול C, קוטרול F, אני אקטין אותו עם שיפט ואלט קצת, אני אלך כאן עוד פעם קוטרול C, קוטרול F, אקטין אותו עוד פעם עם שיפט ואלט, אפשר לעשות את זה גם עם חלון הטרנספורמציות, אני אוהב את השיטה הזאת, לוקח את כל זה, ואפשר לראות בקוטרול Y שזה מספר עיגולים. עוד פעם קוטרול Y, קוטרול C, קוטרול F זה להעתיק ולהדביק על, לאחר מכן אני הולך פה לחלון האופסיטי ועושה שקיפות, אז מה שנוכל לראות, אני אעשה קצת התקרבות, שכל המערכת מתחילה להיות משתלבת אחד עם השני, מסמן את כל זה, בואו נעשה כאן אפילו שקיפות אחרת, זה מה שקיבלנו, שאליפסה משתלבת עם אליפסה אחרת. עכשיו, מה שיש לנו את העבודה זה עם חלון המברשות, אז איך אנחנו עושים את זה? יש לנו כאן את חלון הברשז, ואם אתם לא רואים את זה בצד ימין, הולכים ל-Windows וברשז, או קיצור שלו F5, אני לעולם לא השתמשתי בקיצור, אבל בואו נמשיך. בואו נוריד לעוץ את השקיפות למשהו שהוא ממש ממש נמוך, אפילו ל-19. אני אעשה משהו קצת שונה, לוקח אותו ויקטין אותו לפה, וגורר אותו אז איז לחלון של הברשז. אפשר לראות פה דברים שעשיתי קודם, ואני אומר לו כאן Art Brush. עכשיו יפתח לנו חלון, ומאוד חשוב בחלון הזה, אם אנחנו רוצים להידבק לצבע שבחרתי, אז להשאיר אותו ממש במתוד כנן, אבל אם אנחנו רוצים להחליף את הצבעים, אנחנו נלך כאן ל-U-Shift או Tint and Shade או Tint, אני עובד עם ה-U-Shift, שיוצר פה את השקף של המים. פה נגמר התרגיל. לאחר מכן, מה שאני עושה, אני הולך בונה לי אליפסה, ואני לוחץ, זה בדרך כלל האחרון שהשתמשתם, בזה נבטל כאן את הפיל וקיבלנו את זה. אז פה נוכל לראות שאנחנו ממש עשינו דבר מאוד מאוד חמוד, או שאפשר לעשות אליפסה ממש עדינה,
ברמה הזאת, ופשוט ללחוץ לו כאן, או ללחוץ לו כאן, תלוי מה אנחנו רוצים. למה הוא מקבל את הצבע ורוד? כי כאן בסטרוק שלנו מופיע ורוד. אם יהיה ירוק, אז הוא משתלב. או פשוט הצבע אם אתם רוצים לתת לו. עכשיו, אנחנו נלך לכאן, בואו נסובב אותו קצת, וניתן משהו אחר, ואנחנו רוצים להגיע לאפקט הזה, פלוס מינוס. אפילו נגדיל אותו מעט, ונלך לאזור הזה, נגיד לו שיהיה לי זוויתי. זה מה שאני בעצם רציתי. באזור הזה אפשר להגיד לו שיהיה עגול, או זוויתי. פה למעלה יש לכם את זה. ואני רוצה לתת את הסיבוב, מה שעשיתי פה עם שינוי נקודת מרכז. יש כמה דרכים לעשות את זה. השיטה הראשונה זה לגעת בזה, להגיד לו כאן Transform, Rotate, ואז הוא יסתובב סביב ציר הסנטר שלנו, Copy, ואז Ctrl-D, אפשר להגיע לרמה הזאת, נוכל לראות שהכל משתלב, או שיטה מספר 2, לסמן את זה, בואו נקטין את זה קצת, אפשר גם להוריד לו כאן את העובי שלו, יהיה ממש שולט ל-25, בואו ניקח, הגזמתי קצת עם זה, אני אתן לו כאן חצי, ואני אלך כאן ל-Rotate, ילחץ Alt במקלדת, ויקליק פה, ניתן לו כאן 20 קופי, ואז הוא פשוט יסתובב לכם סביב הציר הזה. אם הייתי נותן את הציר פחות, כלומר פחות מ-20, הייתי נותן לו 15 או 16, או לא משנה מה, עם האלט לפה, ניתן לו פה נגיד 10, אז ממש היינו רואים שהוא נכנס אחד כזה בתוך השני, כדי לקבל את המרקם הזה. עכשיו, חוזרים לגלגל. בואו ניקח את הגלגל, נשים אותו כאן. נוכל לראות שיש כאן את ההשתקפויות האלה של הסגול של הלבן. בואו ניקח את זה ונעיף אותו. מה שעשיתי זה עיגול, והלכתי ובחרתי או בזה או בזה, תלוי מה אנחנו רוצים, ולאחר מכן כדי להביא את ההשתקפות, בואו נשים אותו כאן, הלכנו לאופסיטי למעלה וביקשנו, כאן יש לכם הרבה אופציות, אפשר את המולטיפליי שעושה לכם ישר את השילוב, נוכל לראות אותו כאן. אפשר להגיד לו כאן overlay וכל מיני דברים ממש ממש נחמדים באזורים האלה, hard light, כל מיני שטויות כאלה שאפשר לשחק איתם. אני אישית אוהב את המולטיפליי, הוא מאוד מאוד נחמד. בואו נלך לכאן, מולטיפליי, ועשינו את זה. אז נוכל לראות את ההשתקפות שנוצרה לנו כאן, יש פה גם השתקפות לבנה ששיחקנו, ואת כל הזריקות צבע באילוסטרייטור. אז אם אתם מחפשים לעשות צבעי מים, אפשר גם עם מברשת, הכל בסופו של דבר אך ורק באופסיטי, המשחקים כאן, נגיד לו כאן נורמל שנייה, ונוכל לראות שהדברים בעצם משתלבים לנו, כל הצבעי מים שאתם רואים בכל מיני מקומות, איך שהדברים משתלבים, נעשים עם מברשות, וזהו. אז אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים, עוד טיפים, כנסו לסולו עיצוב גרפי, יש לכם קישור מתחת לסרטון, או חפשו אותנו בגוגל, תוכלו לראות אין ספור טיפים וטריקים על עולם העיצוב הגרפי, וכמובן הטרנדים שמחכים לכולם ב-2021. יש לכם שבוע טוב, סולו, עיצוב גרפי, לימודים אונליין. ביי ביי. שלום, כאן סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות עיצוב גרפי, גרפיקה מוחשבת, בניית אתרים, תקשורת חזותית וחוויית משתמש. הלימודים בחלק סולו מתקיימים אונליין בהוראה פרטית עם מורה מעבר לקו, שמנחה אתכם צעד אחר צעד בלימודי תעודה ותיק עבודות, פותח דלתות. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום זה להראות לכם איך אפשר לעשות בקלי קלות אפקטים של מתכת בתוכנת אילוסטרייטור, עומק ועוד כמה דברים, תוכנה מדהימה ומרכזית מאוד בלימודי עיצוב גרפי, בניית אפליקציות וכמובן תקשורת חזותית. אז בואו נתחיל. קודם כל יצרנו כאן שחור, אפקטים ועוד כל מיני דברים, ננסה להגיע לזה בדיוק למה שעשיתי קודם. ניקח לנו כאן את המקשתם, ואנחנו ניתן כאן צורות. בואו נתחיל כאן עם איזה שם כמה מלבנים, ננסה לעשות את אותו הדבר. הקטע של המלבן הוא תמיד בא לכם בצורה שמאפשרת לעוות אותו. אני יכול לקחת את זה, לעוות אותו לפה, לקחת את זה, לעוות אותו לפה. אם אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה אוטומטית, אפשר ללכת למקש ימני, טרנספורם, ויש לכם כאן את השאר,
ואנחנו יכולים לקבוע פה כמה אנחנו רוצים לעוות אותו. אנחנו יכולים לתת אותה שיטה הזאת. הבעיה שאני בחרתי רק את הנקודות האלה, זה לא טוב. אנחנו צריכים לבחור את הכל. מכה שמני, טרנספורם ושאר, ובואו נתחיל, נתנו כאן 30, נראה מה יקרה לנו, והוא נתן לנו את זה, ואולי קצת הגזמתי, ואני אומר לו כאן, copy או אוקיי, תלוי מה אנחנו רוצים, אנחנו נגיד לו כרגע אוקיי, ואני אשכפל אותו עם alt. אז יש לנו כאן שתי דוגמאות, יש לנו את הדוגמה הזאת שמשוכפלת. עכשיו אני אסגור את הגרדיאנט, רק כדי להראות לכם מאיפה הבאתי אותו, באתי לכלי הגרדיאנט, דאבל קליק הגרדיאנט הכי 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 בסיסי שיש, שזה שחור לבן. שחור כאן ולבן, או שיש לכם את זה בחלון הצבעים, סוואצ'ס. מה אנחנו צריכים לעשות? לסמן, אם יש לכם בטעות משהו אחר, פשוט או שתלחצו לכם כאן בחלון הסוואצ'ס, או שתלחצו פה. עכשיו, את זה אני אקח ואיבטל כאן את הסטרוק, נגיד הסטרוק ענן, וכדי לבצע את המניפולציה כמו שצריך, צריכים לסמן את הכל, ולהגיד לו כאן אפקט, סטיילייז, דרופ שדו, הערכים הכי פשוטים שיש, פשוט רק את השור הזה, זה הברת מחדל 75, וב-X offset, Y offset, כל הדברים, פשוט תשאיר אותם 2-2, 1-7-6-4 בלר, תשתו שלו, אפשר להגזים את זה, אבל לא צריך, שחור והכל בסדר. עכשיו נוכל לראות שכאן בעצם הגרפיקה הולכת לכם ככה, והגרפיקה הולכת לכם ככה, מצד שמאל. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו בוחרים כאן את כל הגרפיקה, בואו נעשה לנו גרופ כדי של נוחות, מכה שמני עשיתי, גרופ ואנרו, ואני עושה עוד פעם מסמן את זה, מכה שמני, טרנספורם, ופה אני אומר לו כאן ריפלקט. ריפלקט בעצם זה המראה. עכשיו, לוקח אותו, שוב פעם, פריוויו זה מה שהיה קודם, זה מה שיהיה עכשיו, נהיה לחוצים על ורטיקל, 90% שיביא לי את המראה, ואני לא אלחץ אוקיי, אלא אלחץ קופי שיקח את הגרפיקה, וישכפל אותה במראה לצד השני כדי לקבל את המניפולציה. עכשיו, עד פה אנחנו סיימנו, ואנחנו הולכים עכשיו לעשות את הרקע השחור, באתי לכלי הריבועים, הכי בסיסי שיש שכבה הכל, ודאגתי שזה יהיה בצבע שחור, איך עשיתי את זה? פשוט לחצתי פה, סוואצ'ס או דאבל קליק פה, יש לכם גם כלי שחור, יש לכם גוונים שונים. עכשיו הוא מכסה לי את כל הגרפיקה, עושה כאן קוטרול 0, מה שצריכים לעשות, מכה שימני, arrange ו-send to back. ובזה נגמר תרגיל. נוכל לראות שיש לנו כאן כל האפקטים, אפשר לקחת גם את זה, לסובב אותו כשישב כלפי מטה, אפשר למעול את זה קוטרול 2, אפשר לקחת את זה, מכה שימני, יש לנו כאן את ה-transform, reflect שעשינו את המראה עוד פעם, או שאתם רוצים לסובב את זה בצורה ידנית, לקחת את כל זה ופשוט עם shift לסובב, וישב לכם ככה. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו, חפשו אותנו בגוגל לסולו עיצוב גרפי, או קליקו לקישור שיש לכם מתחת לסרטון, שיהיה לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי. שלום, כאן סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי, לכל זה אחד על אחד מהבית לימודי תעודה, עם מורים פרטיים שמחוברים ישירות לתוכנת הגרפיקה שברשותכם. שעות הלימוד בבית הספר מתקדמים בבוקר, צהריים וערב וגם בימי שישי. אתם מוזמנים לצפות בסרטון ולאחר מכן לחפש אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. ויש לכם אין ספור טיפים שהכנו במיוחד עבורכם באתר. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה להראות לכם אפקט של גרדיאנט למתקדמים. השיעור פה לא מתאים לאנשים שלא יודעים פוטושופ, הוא מתאים למתקדמים יותר, שמבינים קצת את התוכנה. מה שאנחנו רואים כאן בטקסט זה שילוב של גרדיאנט, מעבר צבע מחזק לבהיר, פלוס חתיכה של צבע מלא. מה שקורה כאן זה עבודה עם מסכות, אי אפשר להגיע לשלב הזה אך ורק עם שימוש של כלי המעברי צבע שעליו אני שוחח היום. אז בואו נתחיל, בואו נרשום לנו משהו דומה אולי, מקווה שיש לי את הפונט הזה, ואני ארשום כאן נגיד סופר.
עכשיו, מה שאני עושה, אני מגדיל אותו, קוטרולתי, עושה אותו מאוד מאוד גדול, ונחפש איזשהו פונט עווה, כדי לקבל את הפרספקטיבה שלו כמו שצריך. בואו נראה אם יש לנו כאן איזשהו פונט שתואם את המניפולציה הזאת. בטוח שצריך להיות לנו כאן משהו. בואו נראה, הנה, נראה לי שיש לנו את זה, שהוא די מתאים לגרפיקה. אז בואו נראה, אני רק מסביר על החלק הזה. אז אנחנו הולכים ליצור כאן גרדיאנט של צהוב לחום, צהוב לבהיר. אנחנו נעבוד כאן על הצבע הצהוב, בואו נבחר כאן צבע צהוב, ונבחר כאן צבע בהיר יותר, אולי דבר כזה, פלוס מינוס אנחנו עושים את זה. עכשיו, אי אפשר לעשות את האפקטים בשיטה אחרת, זאת השיטה הבסיסית שבאמת מאפשרת. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים להחזיר את הבחירה של הטקסט, הולכים פה לעבוד עם מסכות, החזרת בחירה זה לחיצה על קוטרול, ולאחר מכן אני סוגר את העין של השכבה, ואני פותח שכבה חדשה. כדי להגיע לבחירה הזאת, לוחצים קוטרול במקלדת, מחזיקים ולא עוזבים, ולוחצים באזור הזה, לא באזור הזה, זה לא יעבוד לכם אך ורק פה. ועומדים על שכבה חדשה שפה אני פתחתי את זה. לאחר מכן אני יכול לקליע גרדיאנט, ותמיד תמיד תמיד הגרדיאנט הראשון שלכם באזור הזה, יקבל את הנתונים שיש לנו כאן. בואו נהפוך את זה, שהחום יהיה למעלה. ואני הולך לגרדיאנט הבסיסי, שזה מעליון אל התחתון. אפשר להחזיק שיפט, יעשה לכם בצורה יפה. או שאתם יכולים לעשות את זה בזוויות, או ככה, איך שאתם רוצים. אני אראה עם שיפט, ככה או משהו ייתן לכם את זה בשיטה הזאת. מה שאנחנו רואים שהצבע הוא לא צבע מלא. כלומר, הוא מתחיל בחזק ולאט לאט הוא יורד לבהיר. עכשיו, יש לנו כאן את הקטע הזה. אנחנו נשים אותו כאן כדי שנראה. עכשיו אנחנו צריכים ליצור כאן חתיכה של צבע מלא. איך אנחנו עושים את זה? פותחים שכבה חדשה, ועושים כאן ריבוע שמקיף, זה לא משנה, זה לא חייב להיות בדיוק את כל האזור שאתם רוצים לחתוך, בסקיצה פה זה יושב יותר למטה, אז בואו ניקח את זה יותר למטה, ו-Shift Backspace במקלדת, או מכה שימני פיל, או Edit Fill, Shift Backspace לקיצורים. בואו נלך פה על צבע שהוא טיפה יותר כהה, בואו נלך נגיד לזה ונעלה בגוון משהו חום כזה, רק כדי שתרגיל, ולאחר מכן קיבלנו את זה. אז זה קטע שהולך להיכנס לתוך הטקסט. איך אנחנו עושים את זה? מאוד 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 פשוט. זה חייב להיות מעל הטקסט ולא ההפך. מכה שימני, ואנחנו רואים לו כאן Create Clipping Mask. מה שקרה, הוא נכנס לנו לבפנים. עם כלי המוב אפשר לשחק איתו, אפשר לסובב אותו, לתת לו בסיבובים, איך שאתם רוצים, אפשר גם לתת לו אפקט, אם אתם רוצים, הצללה ועומק, FX, Drop Shadow, אפשר לתת לו ממש הצללה, רואים פה את כל מה שקורה כאן, כל הצללה בפנים, ממש הוא יושב לנו ככה, איך שאתם רוצים, אפשר לתת לו קצת בבל ואמבוז, שיהיה טיפה יותר עווה, אני קצת הגזמתי כדי להראות לכם כל מיני אפקטים, ובזה יסתיים התרגיל. עכשיו, אם אנחנו רוצים לתת כאן עוד אחד ועוד אחד, אפשר פשוט לעמוד על R3, לזרוק אותו לצירת שכבה חדשה, ואז אפשר להוריד אותו, בסדר, פה, אני יכול פשוט לשבת עם זה ולהשתגע עם זה כל היום, ויצרנו את המדרג הזה בתוכנה. אפשר כמובן להכניס לתיבת הטקסט כל מה שאתם רק רוצים, במידה ואתם רוצים לתת הצללה או עומק לשכבת הטקסט, עומדים על הלר הזה, על הלר 2, הטקסט שלי, אפשר גם להקליק פה טקסט, טקסט, ואז עושים לו כאן FX, Drop Shadow, ואנחנו נותנים לו כאן את ההצללה שאנחנו רצינו, הגזמתי פה קצת עם זה, אנחנו נותן לו כאן משהו כזה חמוד. אז מקווה שנתתם בסרטון של סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין, יש לכם קישור מתחת לסרטון, בקרו אותנו באתר, תצפו באמספור טיפים, טריקים, אתם מוזמנים ללמוד אצלנו בצורה פרטית ואישית, אחד על אחד, עם מורים שמחוברים עליכם למחשב למקצועות העיצוב גרפי, תקשורת חזותית, UI, UX ובניית אתרים. שיהיה לכם שבוע טוב. סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי וכל זה אחד על אחד מהבית.
הלימודים אצלנו מתקיימים ברוב שעות היום, והכל מתבצע בהוראה פרטית ואישית עם מורה שמחובר ישירות למחשב של הסטודנט. אנחנו הולכים לדבר על תוכנת InDesign, איך אנחנו יכולים לחלוק עמוד עם שתי תמונות וטקסטים מתאים למתחילים, ואנשים שרוצים להבין את יכולות תוכנת העימוד מספר אחת של חברת אדובי להכנת ספרים, קטלוגים, חוברות וכל סגלון שקשור ליותר מעמוד אחד. אז מה שיש לנו כאן זה תמונה ועוד תמונה שעשינו לה שקופית, טקסט שהולך לפי הקו הזה, וסתם הפרסומת שלנו. אז בואו נתחיל, נמחק את ה... הוספתי כאן דף, נלך לדף הזה, ואנחנו נתחיל לעשות את המניפולציות. קודם כל, איך אנחנו עושים משולשים ביחס לעמוד? יש שתי דרכים, ככה זה בגרפיקה, יש מיליון דרכים לעשות את אותו הדבר. אפשר לבוא לפה, לפוליגן, ללחוץ כאן ולקבוע לו 3, ואז הוא מביא לנו משולש, אבל אני רוצה בדיוק פה את החצי, ועוד כל מיני דברים נחמדים. אז אני הולך כאן לכלי הריבועים, ויוצא ריבוע מהאזור הזה לאזור הזה, מכאן ממש עד לפה, ולאחר מכן אני הולך לפן טול, ואני עושה לי כאן מינוס. עכשיו אנחנו צריכים גם את החצי הזה של המשולש, אז אני פותח לי אפילו עוד אחד, מפה הוא ידבק לכם בצורה אוטומטית, והכל יהיה בסדר, ואז מה שאני עושה, אני מחסיר את האזור הזה, מינוס, בא לפה, והעפנו אותו לכאן. אז יש לנו בעצם שני משולשים, יש לנו את המשולש הזה, הראשון והשני. בואו נחזיר אותו לאן שהוא היה. עכשיו יש פה תמונה שהכנסתי קודם לחלון של הספריות, ואנחנו נעבוד על זה, CC Libraries, יש פה תמונה, ואני שם את התמונה כאן. אני רוצה להכניס את התמונה פעם אחת למשולש העליון, ופעם אחת למשולש השמאלי. אז קודם כל מה אנחנו עושים? גוזרים את התמונה לזיכרון, איך זה מתבצע, חץ שחור, הקלקה על התמונה, edit וקאט. במצב הזה התמונה בזיכרון, עד שאני אעשה העתקה של משהו אחר. מאוד פשוט. חץ שחור, סימון, מצד ימין, כלפי פנים, אפשר גם לעבוד קצת בקוטרול מינוס, אם יש לכם בעיה בסימונים. מסמנים את זה פה, אומרים לו כאן edit ו-paste into. מסמנים את המשולש הזה, השמאלי, edit ו-paste into. אז עכשיו יש לנו כאן שני תמונות, נוכל לראות את החלוקה ביניהם. מה אני עושה? עכשיו יש לנו את השלב של המעבר של השקופית. מסמנים עם החץ השחור את האזור הזה, הולכים לאובג'קט ואפקט, ופה יש לכם את הטרנספרנסי. יש פה עוד אפקטים, אני נכנס שנייה אחת לטרנספרנסי. מאוד חשוב שאתם בחלון הזה, כדי שהדברים יעבדו, גם לסמן את האזור וגם לדאוג שיש לכם כאן פריוויו. פה אני אוריד את השקיפות שלו, ממש אפשר להשאיר את זה ככה, תלוי איך אתם רוצים, בואו נשאיר את זה ככה. הסיבה שעשינו את החלוקה, כי רצינו שיהיה אינדיבידואליות לאזור הזה, ואם אני עושה שקופית על הכל, אז הכל היה. עכשיו, יש לנו את הקטע של הטקסט, אז עוד פעם אני יכול לבוא, לעשות כאן עוד ריבוע, מפה לפה, ואני אקח שנייה אחת את הפן טול, מינוס, ועוד פעם אני אחתוך. אז מה שיש לי כאן זה משולש, ריק, יכולים לראות אותו כאן. אז מה עושים? הולכים לכלי הטקסט, מקליקים פעם אחת בפנים, מתחילים להקליד, או לעצלנים כמוני נכניס כאן טקסט דמה, fill with placeholder text. כל הטקסט מסתדר לכם באזור הזה. ומה נשאר לנו עכשיו? אנחנו רוצים לבצע סוג של דחיקה. אנחנו נשים אותו כאן, ואיפה נזיז אותו? נסמן את האזור הזה, חלון של טקסט ראפ, נלחץ לו כאן, וכל הטקסט מסתדר לכם, את החלון הבאתי גם כן מהווינדוס. ואנחנו כאן על התמונה הזאת, יכולים לבוא ולהגיד לו כמה אנחנו רוצים שידחק אותו. מקווה שנהנתם בסרטון של בית ספר סולו, עיצוב גרפי, לימודים אונליין. אתם מוזמנים לחפש לנו באתר, בגוגל, סליחה, סולו עיצוב גרפי, או הקליקו בקישור מתחת של הסרטון. ושיהיה לכם שבוע מקסים, בקרו אותנו, יש מלא טיפים, טריקים והמון דברים שעשינו באהבה כדי להראות לכם מהם התוכנות הגרפיות. שיהיה לכם שבוע טוב. סולו עיצוב גרפי, לימודים אונליין. להתראות, ביי ביי. Thank you.
שלום, כאן סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בית ספר ללימודי מקצועות העיצוב גרפי, תקשורת חזותית, בניית אתרים, חוויית משתמש, וכל זה מהבית, אחד על אחד עם מורים פרטיים. מה שאנחנו הולכים להראות לכם היום בסרטון זה איך לעשות סגנון עימוד בתוכנת האינדיזיין. כמובן, אם אתם רוצים לראות עוד טיפים, עוד טריקים, אתם מזמנים לחפש אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי, או הקליקו בקישור שיש לכם מתחת הסרטון. אז מה שקורה לנו כאן, נוכל לראות שיש לנו כאן סגנון של עימוד, זה יכול להיות כריכה או כל דבר אחר, ויש כאן חלוקה של אזור טקסט שמתחלק בחציו, את הנכון ברבע שלו, לתמונה. אינדיזיין היא לא תוכנה מפותחת עם כלים רחבים לעיצוב, יותר טובה לעימוד, לכן יש את פוטושופ ואילוסטרטור, אבל אנחנו כאן ננסה איכשהו להתגבר על כל המכשולים שהתוכנה מביאה לנו בכל מה שקשור לעיצוב. אז בואו נתחיל, אני אשים את זה כאן בצד, אנחנו לא רוצים את זה. קודם כל אני רוצה ליצור חלוקה של העיגול הפנימי לשניים, אז מה שאני עושה, אני לוחץ כאן שיפט כדי ליצור עיגול, רק כדי להראות לכם איך אנחנו עושים את זה, פלוס מינוס הוא בגודל הזה, נגדיל אותו קצת, שמה שישב לנו כאן בדיוק, לא נעשה בערך, נעשה את זה ממש ממש בדיוק. נשים אותו כאן. עכשיו אנחנו רוצים לחלוק את הגרפיקה פה לשניים. מהאזור הזה לאזור הזה אנחנו נלך ונשתמש בקו. ההקפצה פה של הקו התבצעה ב-45 מעלות, ככה שיהיה לנו קל מאוד לחתוך, אני מחזיק שיפט, ואני אקח פה את שני הצורות האלה לעמוד אחר שיהיה לי קל כדי להראות לכם את המניפולציה. עשיתי קוטרול X ואני אבוא לאזור הזה, אני אעשה כאן קוטרול V. מה שאנחנו רוצים גם להכניס תמונה לאזור הזה, גם לעשות כאן סגנון של שקף, אנחנו נוכל לראות שהתמונה לא הגיעה במקור הזה, הגיעה בצבעונית, אנחנו עשינו שקף כחול כדי להתאים לקונספט העיצובי כאן בצד שמאל, אז יש פה הרבה עבודה. אז בואו נתחיל, קודם כל בואו נחלוק את זה, תמיד אני אוהב לשכפל דברים שישבו לי בצד במידה ונצטרך אותם שוב או שטעינו. אז יש לי כאן אזור עבודה, אני רוצה לחלוק אותו, אני אגדיל את האזור עבודה הזה ואני אנעל את העיגול שלי, או את הקו שלי, רק כדי שיהיה לי את הסגנון של העבודה. אני אומר לו כאן Object ו-Lock. למה? כי אני רוצה להכניס כאן נקודת חיתוך ולמטה. אני אלך למספריים, אני אלחץ ממש כאן בנקודה הראשונה, ואני ארד לאזור הזה בנקודה השנייה. יצרנו כאן את החיתוך. הנה הוא כבר חותך לי את זה, זהו. ואני אעשה כאן קוטרול 0 שנייה, או דאבל קליק על כלי היד, את כל האזור הזה אנחנו פשוט לא צריכים יותר, פשוט נמחק אותו, דליט זה מקלדת. עכשיו גם את הקו אני לא צריך יותר, אבל הוא לא ממש מפריע לי. אני צריך לבצע פה סגירה. אפשר להכניס את התמונה ממש לאזור הזה, אבל זה לא ממש משנה. ואנחנו יכולים ללכת כאן לאובג'קט, מסלולים, ויש לנו כאן קלוז, אז הוא סגר לי. עדיין אנחנו רואים שיש פה כימורים, יש כאן בעיות, ואנחנו נפתור אותם. יש כאן חלון של Pathfinder, שהוא מגיע לכם דרך ה-Windows, Object Layout ו-Pathfinder. אני אסמן את האזור הזה עם החץ הלבן, ואני אגיד לו כאן שיהפוך אותו לזווית. אסמן את האזור הזה בחץ הלבן, החץ הלבן זה פה לכלי מספר 2, ואני לחץ כאן ב-Convert to Point לזווית. וגם את זה אני הולך לשכפל עם Alt. השכפולים מתבצעים חץ שחור, Alt ומשיכה. הסיבה שאני רוצה לשכפל את זה, פעם אחת תשב התמונה פה בפנים, ופעם שנייה הצבע יהיה בצבע כחול כדי לבצע את המניפולציה של התמונה בתוך כחול. יש פה תמונות שהכנסתי קודם לספריית תמונות שלי, בואו ניקח את זה, נשים אותו כאן, את התמונה הזאת, מפה אנחנו נגרור אותה לכאן, ועכשיו התמונה שלי יושבת פה. אז מה אנחנו עושים? בואו נשים את זה כאן, את זה אנחנו נשים פה באמצע, ואת התמונה נשים כאן. אנחנו נשלח אותו אחורה, איך אני עושה את זה? מכה שימני, Arrange ו-Send to Back. עכשיו, אני רוצה ליצור סגנון של מסכה, מה זה אומר? שהתמונה תיכנס לתוך הצורה. אז איך אני עושה את זה? אדובים מלאים בחלונות, אז אנחנו נסדר לכם פה שתוכלו לראות. מסמן את התמונה עם החץ השחור, אומר כאן Edit ו-Cut או הקיצור Ctrl ו-X. לאחר מכן מסמן אך ורק את המניפולציה שלי, חצי מהצורה, ו-Edit Paste Into.
עכשיו שימו לב שיש לכם קו שמלווה את כל הזה, אם אתם רוצים את זה ככה אין בעיה, אם אתם לא רוצים מסמנים את זה חלון צבעים, לוחצים פה על הקו מתאר ואומרים לו נן. את החלון הצבעים מקבלים תחת קטגוריה של צבעים סוואצ'ס. אז סיימנו עם זה, עכשיו יש לנו את זה, גם את זה אנחנו לא רוצים את הקו שלו, הוא למעלה ונן. שם אותו פה. עכשיו מה קורה? אנחנו רוצים ליצור מניפולציה של צבע משתקף עם התמונה, כי כרגע הוא מכסה לי את התמונה. אני לוחץ פה על הצבע, אומר לו כאן Object ויש לי כאן קטגוריה של Effects. פה אני הולך לטרנספרנסי, ומאוד חשוב שיהיה לכם סימן של הפריוויו שתוכלו לראות את הצוגה המקדמת. פה יש לכם ממש עניין של משחק. קודם כל אני יכול לבוא לאופסיטי ולהוריד לו את האפשרויות עד שיראו משהו, או שאני בא לנורמל ואני אומר לו שייתן לי את זה soft light, או שייתן לי את זה U, שזה גם נחמד, או color צבעוני, אני מאוד אוהב את הקולור. עכשיו, יש לי פה שתי אלמנטים, אלמנט ראשון, אלמנט שני, מומלץ לסמן אותם, לעשות להם גרופ, אבל זה לא הקטע. עכשיו, מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים להכניס טקסט בעיגול הזה, בדיוק מה שקרה לנו פה. הטקסט יישב לכם כאן וילך באזור הזה. אז איך אני עושה את זה? בוא נשים את זה פה. קודם כל אני הולך לכלי הטקסט ומקליק פעם אחת בפנים כדי להפוך אותו לתיבת טקסט. ולאחר מכן אנחנו יכולים להקליד, או בשביל הסרטון אני אקצר את זה, אני אלך כאן לטייפ, fill with placeholder text, מכניס לי סתם טקסט דמי. הבעיה שלנו שאם אני אשים אותו כאן, אז הוא מכסה לי. גם אם אני אגיד לו מכה שמני arrange ו-bring to front, זה לא מה שאני רוצה שהוא יחסה, אני רוצה שהטקסט יסתדר בדיוק לפי הקו הזה. לכן, אנחנו מסמנים את זה, ואומרים לו בחלון של הטקסט וורפ, את זה גם כן מקבלים מהווינדוס, מסמנים את השייפ שלנו, את הצורה, ואז לוחצים על האייקון השלישי, מה שתראו עכשיו שבעצם הטקסט יסתדר לכם לפי המסלול. אנחנו יכולים גם לקבוע כאן את אחוז התחייה, כמה הוא התחיל לי את זה, אפשר לתת לו פה אפילו יותר. נראה לי שזה בסדר. עכשיו, גם את הטקסט, אני אבטל כאן את הסטרוק שלו, אני אסדר את זה יפה עם החצים המקלדת, נראה לי שזה די בסדר, ואני בא לפה, הסטרוק למעלה, ואומר לו כנן. כל זה, אפשר לסמן אותו גרופ, קוטרול G, נעשה לו כאן קוטרול X, נבוא לגרפיקה שלנו, נעיף את מה שאני עשיתי קודם, ונעשה כאן קוטרול V, והכל יושב לכם פה, בצורה מסודרת ויפה, לפי התוכניות שאנחנו תכננו קודם. שוב פעם, אינדיזיין היא לא תוכנה של עיצוב, אפשר להגיע לדרכים האלה גם באילוסטרטור ובמקומות שונים, היא תוכנה ממש מדהימה לעימוד, לכל מה שאנחנו רוצים לשחק, באמת, כל מה שקשור לעיצוב ספרים וחוברות. אתם מוזמנים לבקר אותנו באתר של סולו עיצוב גרפי, לימודים אונליין, כנסו, קבלו המון טיפים לעיצוב, איך לעצב, איך לחשוב כמעצב גרפי, איך לבנות תיק עבודות ועוד אין ספור דברים נוספים. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו, עיצוב גרפי, לימודים אונליין, להתראות, ביי ביי.